זה, יכול להיות. אבל בוא ניתן לך קו חשיבה. כשבן אדם יש לו שלוש אופציות, והוא לא יודע מה האופציה הכי טובה, הוא צריך לחזור לנקודת ההתחלה, ולשאול את עצמו, מה זה בכלל הצלחה עבורי? קודם כל נגדיר מה התכלית, כי אנחנו שואלים מה יותר טוב, ומה יותר טוב ביחס למה. מה אנחנו רוצים להשיג, נגדיר מה אנחנו רוצים להשיג, ואז נבדוק מי מוביל, מי אנחנו חושבים שמוביל, ואז לא שנגלה שכולם מובילים באותו מידע, או שהוא, תבין? קודם כל צריך להגדיר מה זה הצלחה, תבין? כי אם נבין מה זה הצלחה, אנחנו לא נגיד, הצלחה זה זה, הצלחה זה זה, הצלחה. מה אתה מבין? מבין שצריך להגדיר את המטרה שלך כדי לבחור באיזה דרך כדי לך ללכת, או להתאמץ ממש, או להתאמץ בכלל, או לשלב בין. שזה בדיוק מה שהיה בפעם הקודמת ששאלת אותי לגבי הלימודים. מה אמרתי לך דבר ראשון? מה המטרה שאתה רוצה להשיג, ולפי זה תבדוק מה משרת יותר. נכון, יפה. עכשיו, מה זה הצלחה? מה אתה רוצה לעשות? ברור שבוכה. אוקיי, בתחום של הקריירה של העסקים. ואם אתה מספיק חכם, תמצא לי גם מה זה הצלחה עבורה. זאת אומרת, כי בסוף ההצלחה האמיתית היא אותו הצלחה, כשכל אחד רואה את זה בצורה אחרת. אוקיי. אבל בוא נדבר עליך, נגיד. אוקיי, בוא אני אקח את זה ליותר פשוט. הצלחה עסקית עבורי היא לעשות כפול 2 מהשכר הממוצע במשק. בחלקי 2, מה המעשה? איקס כסף שיגרום לי להיות חופשי מבחינה הצרכים שאני נהנה מהם. 40 או לא? לא, אבל אז הוא ירד על ה-40. לא, ירדתי על 40 בלי מאמץ. אמרת 40 בלי מאמץ. אם היית אומר 40 ואני עובד זה, הייתי אומר וואלה. אוקיי, אני רוצה להישאר במאמץ שאני עושה היום, שאני מנהל עסק מסוים בשביל מישהו, אוקיי? אתה בעיקרון רוצה לחוות שיש לך יותר תועלת מאשר עלות. הרבה יותר טוב. יפה, ואתה רוצה שאני אהיה פער מאוד גדול. כן. עכשיו תראה, את השיחה הזאת, אפשר לקחת אותה לשקם נתיבים. אפשר לקחת אותה לנתיב של ומה זה ייתן לך, ואז בוא נבדוק מה זה ההצלחה המוחלטת עבורך, ואז בוא נראה אולי יש דרך קיצור להשיג אותה. בוא נגבר לקחת אותך לשם, ואחר כך נחזור לפה. הבנתי. בסוף, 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 הצלחה. תראה, אם תצליח להשיג את כל המטרות שלך, מה יקרה אז? אתה תחשב לאדם, מצליח. נכון? לא אכפת לי מה אני חושב. לא, מה זה אדם הצליח? שהצליח להשיג את מטרותיו. וכשהוא הצליח להשיג את מטרותיו, מה הוא עושה הלאה? כלום. מציב לעצמו מטרות חדשות. אז הוא לא הצליח להשיג את מטרותיו, אז מה עשינו פה? אז אם בכל מקרה אתה מציב מטרות חדשות, אז מה אכפת לך איפה אתה נמצא? אתה בכל מקרה עובד. אז אתה... כי באופן יחסי, הצלחה נמדדת בכמה אתה פחות רוצה להצליח. המדד כמה אני מצליח, זה לפי כמה פחות חשוב לי להצליח. אם ממש חשוב לך להצליח, זאת אומרת שאתה ממש חובש את הכישלון. אם אני אומר, אכפת לי אם אני אצליח או לא, וואלה, זה אדם מאוד מוצלח. אני לא משנה מה כולם יגידו, בסוף אתה בחברה שלך יותר מוצלח. זאת אומרת ששיא ההצלחה... לא לרצות את זה בכלל. יפה, עכשיו אותם, בסוף נלך על הכסף, בסדר? בואו נלך שנייה אחת לשם. זאת אומרת ששיא ההצלחה הוא בעצם מצב שבו אתה בשלמות מוותר על ההצלחה. נכון. עכשיו בוא נשאל, האם באמת קיימת אופציה בשלמות לוותר על ההצלחה? כן. כי אם לא, אז בכל מקרה כל המשחק הזה הוא סתם. כי בכל מקרה אתה לא תגיע לסוף. תבין? אבל אולי כן, יפה, מה כן? אם בכל מקרה בסוף אתה לא יכול להגיע למצב שבו תוותר על ההצלחה, אז מה זה כבר משנה? אתה אומר, אז מה זה משנה? לא, אז בשביל מה לי להתאמץ כל כך הרבה? בסדר, אני אומר, קודם כל בכלל שאין לנו תום ציפיות. לא אומר, תום ציפיות, נדע מה אנחנו רוצים. אוקיי, אז אתה אומר שאפשר. אני מאמין שאפשר לוותר על ההצלחה, ואני מבסס את זה על שני טיעונים. טיעון ראשון, ראיתי איך בשנה האחרונה הורדתי את הציפיות שלי, וראיתי איך אני מרגיש הרבה יותר טוב ככל שאני מוריד את הרצונות ואת הציפיות. עוד לא רמה, קורה בסוף. אם תוריד אותה לגמרי, אני יכול להיות שיהיה לך ציפיות לקבל אותה בחזרה. או רק מרמה שרציתי הרבה הרבה כסף, לרמה של ממש... 140 אלף שקל, 3,000 שקל. אוקיי? באמת אני יכול לדמיין את עצמי 3,000 שקל. וטוב לך. וזה משהו שמעולם לא הצלחתי לעשות. וראיתי שזה עושה לי טוב ככל שאני מוותר על הצרות. והדבר שלי זה שאתמול באמת חוויתי איזשהו כמה שעות שלא רציתי כלום. אבל אני מרקפתי. באופן יחסי. באופן יחסי.
אוקיי, עכשיו... אז כן, אני מאמין שזה קיים, אבל... רגע, אבל מה שאלתי, האם אתה חושב שאפשר להגיע לזה באופן מוחלט? מוחלט, את המוחלט לא חווית. לא יודע. אז איך נדע אם אפשר להגיע באופן מוחלט או לא? נלך עוד צעד אחד אחורה. מה אנחנו רוצים? נגיע באופן מוחלט לכך שלא תרצה להצליח. נכון. זאת אומרת, שאתה רוצה להצליח, ואנחנו שואלים, האם אני יכול להגיע למצב שבו באופן מוחלט אתה רוצה להצליח? איך נדע? נשאל, למה אני רוצה להצליח? ואם נגלה שהלמה הזה הוא מחויב, למה אני רוצה להצליח? כי השם מזור אחד. אם נגלה שאני רוצה להצליח כי השם מזור אחד, מסקנה כל זמן שהשם יזרח, אני רוצה להצליח, מסקנה מלעולם לא יוכל לא לרצות להצליח. אבל אם נגלה שאני רוצה להצליח כי משהו שקיומו לא מחויב, מסקנה מצליח לנטרל אותו, אז נטרל אותו רצון להצליח. זאת אומרת, נלך עוד צד אחד אחורה, ולמה בכלל אני רוצה להצליח? תבין, מה הבנת? שבי להבין למה אני... שכדי לראות אם אפשר להגיע למצב שאני לא רוצה שום דבר באופן מוחלט, אני צריך לשאול את עצמי למה אני רוצה את מה שאני רוצה. בדיוק, ואם נגלה שזה מחויב שתרצה, אז אין אופציה לא לרצות. אז אני פשוט הולך לזה ליד בכוח, אני רוצה. מה? אם נגלה שאי אפשר להגיע למצב, שאני לא יכול להגיע למצב שאני לא רוצה, אז ויתרת. אני אומר לעצמי, זה פתרון. אני רוצה, אני פתרון, אני לא יכול להצליח. ואז גם סיימת את המשחק. כן. אבל אתה מבין שאם תהיה שלם עם המשחק, זה גם אומר שניצחת אותו בעצם. כן. כן, אבל הבדיקה הזאת זה לא בדיקה. כן, אני לוקח את זה כמו שאני שואלה פשוט. כי אז אני מסתכל על זה כמו שאני שואלה, אבל אני רוצה להצליח. נכון, בדיוק, בדיוק. כי החוסר הצלחה זה המקום שבו אתה לא מרוצה מזה שיש לך רצון להשיג משהו. חוסר הצלחה פירושו שאתה לא מרוצה מכך שיש לך רצון להשיג משהו, ואז אתה חושב שאתה מפסידה, ואז אתה אומר, אם אני אשיג אותו, אני אצליח. אבל אם היית מרוצה מכך שיש לך רצון שאינו מלא, הרי שהצלחת, ואם אתה תבין שאין אפשרות, שום פנים ואופן, שהרצון שלי ייפסק, אז ממילא אני אקבל את הרצון, ואז ממילא הצלחתי. עכשיו, מה, או שתגלה שאפשר לבטל את הרצון. עכשיו, מה גורם לכך שיהיה לך רצון? אוקיי, אז לאיפה זה מוביל לשאלה? ללמה אני רוצה את הרצון שלי? נראה? למה אני רוצה את הרצון? לא יודע, אני רוצה. אתה יודע למה? למה אתה רוצה? תן דוגמה, יש משהו שאתה רוצה? כן, אני יושב לך, עכשיו לא יושב פה, למה אתה רוצה? קטנוע חדש הזה. מה? קטנוע חדש. למה אתה רוצה? כי אתה רוצה משהו אחר. ולמה אתה רוצה משהו אחר? כי אני רוצה משהו אחר. למה אתה רוצה משהו אחר? אתה רוצה משהו אחר? ולמה אתה רוצה את הרצון הראשון? מאיזה אינטרס? אני רוצה להרגיש טוב. ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? כי אני חושב אתה חושב שזה טוב להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? תקשיב, כל תשובה, כי אתה רוצה שיהיה לך נעים בגוף. למה אתה רוצה שיהיה לך נעים בגוף? תקשיב, כל תשובה, תרכז בלוגיקה, כל תשובה לשאלה למה אני רוצה, התשובה היא כי אני רוצה משהו אחר. למה אני רוצה את זה? כי זה משרת רצון אחר שלי. זאת אומרת שבסוף נשאר לנו רצון. כל שבא שלא תמצא לי זה בסוף כי יש לי רצון אחר, והרצון הראשון למה אתה רוצה אותו, אתה לא יכול להגיד כי יש לי רצון אחר, אבל עוד אין לך רצון. אוקיי, אז בינתיים הגענו לרצון שאני רוצה תחושה טובה בגוף מבחינת... ולא ענינו למה אתה רוצה את זה. למה אתה רוצה את זה? אתה לא יודע למה. תחושה. אוקיי, כן, למה אתה רוצה תחושה? כי זה גורם לך להרגיש טוב, ולמה אתה רוצה להרגיש טוב, זה, ולמה זה, וזה. בסוף, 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 לא יודע, ככה אני רוצה. אוקיי? ככה זה בסוף. כן, וגם תשאל אותה, מה שמוסיף לשאלה לדעתי, לשיגעון שבשאלה הזאת זה, ולמה אני רוצה דווקא את זה עכשיו, כרגע, או במקום הזה? אבל למה, למה? זה בכלל, ולמה עכשיו אתה רוצה את זה למעט, וזה הדבר האחרון שהגענו אליו, שאני רוצה תחושה טובה בגוף ואין לי מושג למה? לא, אז זה לא רק מספיק זה, זה גם שלא, אוקיי, וגם אם אני רוצה להרגיש טוב, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב עם קטנוע? למה אני לא רוצה להרגיש טוב עם מסוק? מי יראה את זה דווקא קטנוע? אבל למה אני לא רוצה להרגיש טוב ללכת ברגל? יכולתי לרצות להרגיש טוב ברגל? אז למה אני רוצה להרגיש טוב עם קטנוע? למה דווקא פתאום בא לי הקטנוע אחר הזמן במקום הזה, ולא עובד במקום הזה? יש פה שתי שאלות. בסופו של דבר השאלה היא זה מי השולט במנגנון הרצונות שלך. מי מחליט מה אני רוצה, מה אני רוצה, למה אני רוצה, כמה אני רוצה, מי מחליט את זה? לפי מי מחליט את זה? תבין, כי זו שאלה מאוד רצינית. הרי כל הרגשות הזה זה לפי מה שאתה רוצה. ומי מחליט מה אתה רוצה? כי אתה יודע, אם אתה מחליט מה אתה רוצה, אתה אומר, אם אני מחליט מה אני רוצה, אז אני אגיד שאני רוצה את זה, בסדר. אם אתה מחליט מה אתה רוצה, אז תגיד, אתה יודע מה אני רוצה? את זה. אתה יודע, סיימנו, זהו.
כל פעם שיקרה משהו, אוקיי, אני רוצה את זה. מסקנה מכל זה, שאני לא מחליט מה אני רוצה. לא, מסקנה שאתה עוד לא יודע למה. טוב, אולי אתה מחליט ואתה רוצה לעשות לעצמך רע. מה אתה יודע? בסדר? אתה לא יודע. יכול שאתה תמולה שלי. אז בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. בסדר? בוא נבדוק מהו הדבר שזה שיש לך רצון, זה תלוי בו. זאת אומרת, שאלמלא הוא לא היה לך רצון. כשאנחנו מגיעים ללא יודע, בעצם יש לך שתי אפשרויות, או שאתה יודע, או שאתה לא יודע. הוא אמר לא יודע, אוקיי? לא יודע. הוא עוד לא יודע הכל, הוא אומר, מה אני עוד יכול לדעת על מה שאני יודע? זה שתי אפשרויות. כמה אפשרויות יש פה? שתיים. או שאתה באמת לא יודע שום. או שאתה לא יודע, לא, אבל לא באמת לא יודע, הוא יודע, אבל עוד לא סגור על צד הסוף. אתה סגור על צד הסוף שאין לך שליטה ברצונות שלך. אולי אתה יודעת כמה, לפני כמה דקות חשבת שיש, נכון? נכון. לך תדע, אולי. נכון. אז מה היום מישהו אמר לי, שהוא אמר לי, תודה, אני כבר כמה עשרות שנים חושב ככה, והיום גיליתי שכולם לא מבינים, ואם יש משהו חדש. אמרתי לו, מה, וכל השנים האלה חשבת אחרת? אמר לי, כן, אמרתי לו, אז תודה, גם עכשיו, אל תהיה בטוח שזה נכון, אבל שעוד מעט תחשב עוד פעם אחרי, מה אתה יודע? אם אתה צריך... אני גם שם לב שכל הזמן יש לי איזה תיאור מסוימת, בוא נתקדם, בוא נגיד לך איפה בסוף זה מגיע. בסוף זה מגיע לשאלה הפנימית יותר, מה גורם לכך? מה מאפשר את זה שיהיו לי רצונות? ומה עוד דבר שאלמלא הוא לא יהיו לי רצונות? בכל מקרה, בסוף זה מגיע לזה שכל זמן שאתה חושב שמשהו שונה ממשהו, יש לך רצונות. למה? הוכחה. בוא נסבור, איך אני, מה אני אחר? אני חושב שאני שונה ממך. הוכחה, הוכחה. אם היית בתודעה שלא חובה שינוי בין שום דבר לשום דבר, לא היית יכול לרצות לשנות. נכון. כי אם היית רואה רק דבר אחד, ולא היית יכול לדמיין משהו בכך, אז גם אם אתה רוצה נניח, נגיד שיש רק דבר אחד, ואתה לא יכול לדמיין משהו שני, אז גם אם היית רוצה, יכולת לרצות רק אותו. ואם אתה יכול לרצות רק את מה שיש, אז אין בעיה. כלומר, עבורי יש הבדל בין... לא במדויק, לא ברשום. עבורי יש הבדל בין קטנוע 2010 לקטנוע 2003. לבין ברגל, לבין ללכת ברגל, לבין לנסוע באוטובוס, לבין לנסוע במקרה הזה. ואז אתה אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל אם לא היית חושב שיש הבדל, לא יכולת לרצות. נכון. לא יכולת. גם אם היום תרצה, לא רוצה. וגם אם היית רוצה, לא היית מרגיש שחסר לך משהו אחר, כי זה אותו דבר. זאת אומרת שהפוקוס עכשיו צריך להיות למקום אחר בכלל. למה אני חושב שזה שונה מזה? האם באמת לנסוע בקטנוע או ללכת ברגל זה שונה? אתה אומר, כן, כי זה אני מגיע מהר, וזה אני מגיע לאט, וזה אני מתעף, וזה לא מתעף, נכון? אז אתה צריך לשאול, רגע, האם באמת זה שונה אם אני מגיע מהר או לאט? כן, כי אם אני מגיע מהר, אז אני אספיק יותר דברים, ואם אני מגיע לאט, אני לא אספיק, רגע, אתה באמת זה משנה אם תספיק או לא תספיק. כן, כי אם אני אספיק, אני אבטיח יותר, ואם אני אספיק, אני אבטיח יותר, וזה באמת משנה. כל מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את הדברים שאתה חושב שהם משנים, ולשאול, האם באמת זה משנה? למי זה משנה? מה זה משנה? למה זה משנה? מה זה משנה? זה, בסדר, וואלה, לא משנה כלום. אם זה לא משנה כלום, אז אין לך רצון. עכשיו, אבל, מה הבנת?